מהפכת הטבעונות הגיעה גם ליקבים. והפעם, יקב דלטון. יקבים רבים עושים שימוש בחלבונים מהחי בתהליך ייצור היין, החל מחלמון ביצה ועד לעצמות דגים. הסיבה לכך, שיפור הצבע הצלול של היין ועידון הטעם החזק שלו. לאחרונה, יקב דלטון הוציאו את הרכיבים מהחי מהיינות שלהם. יינות מבציר 2017, שהסתיים לפני חודשיים, שלושה חודשים, אומרת ש-100% מהיינות יהיו עם אפס חומרים מהחי. אני חושב שאפשר יהיה בהחלט להגדיר את כל היינות האלה כתבוניים, וזה גם יופיע על התוויות של הבקבוקים האלה, וכבר לקראת פסח הקרוב, יכולים למצוא את זה בחנויות. השימוש בחומרים מהחי ביקב דלטון היה נדיר, אבל היה קיים. אנחנו היום כחלק אולי מדברים נוספים שאנחנו עוברים ביקב, אם זה בגידול הענבים, כרמים שהולכים להיות עם ענבים אורגניים. הפחתת של השימוש בחומרים בכלל ובחומרים מהחי בפרט מביאה את המוצר להיות טבעוני ולהיות ידידותי יותר לסביבה בכל ההיבטים, בהיבטים החקלאיים של זה ובהיבטים של הפגיעה בחי. הבונוס לכולם, זה משתלם לנו, אז אנחנו רוצים את זה, ואנחנו שמחים מאוד לסמן את המוצר שלנו כוויגן פרנדלי. טוב לנו.